דבר. טוב. נציג את עצמנו לפני, לא? כן, יאללה. אני אריאל ואני מגניב, וזה אורי והוא לא מגניב. מי זה אורי? הוא ממיינקראפט, שלא משחק מיינקראפט, לא יודע. אוקיי, אז נמשיך. יש פה איזה צרפתי אחד שמתחיל לדבר. מה הוא מדבר? באיזה שפה? בצרפתית, זה בבוטל, אני לא יכול כוסים. נו, ו... יודע, יש פה ילדים בערוץ הזה. נו, ו... אסור לקלל. נו. ונשפח, הוא מתחיל, הוא מדבר, פה נשפח, אני פעם, אני אומר אחד, אני אבוא, ירביץ לו. טוב, אבל עכשיו אני אקרא טקסט שכתוב כאן, כן, מחובה את שלעדי. כן, כן, איזה קמפר לוזר, אני רוצה לקרוא תפקתי. טקסט, שנייה, אוקיי. אני אמצא את זה מה שיפה ככה. בוטל פיל. שנייה, תן לי לקרוא. רגע, יש פה מסוק. אוקיי, אני קורא. איי-בי הוא קוטר של חצי מעגל שמרכזו O ורדיוסו R. AC הוא מיתר, והנקודה D נמצאת על AB. כך שמתקיים CD מעונך על AB. מצא, מה צריך להיות גודל הזווית COD, כדי ששטח המשולש ADC יהיה מקסימלי. באמת, ריגשת. האמת, הביאו לי הרגע סיפור בטוסיק של הטנק, זה נוסים של הפסונור. יו, זה מניאקים. כן, אותו בצרפתית. אני אחפש לכם קהלים בצרפתית. שנייה. שנייה. גוגל טרנסלוט. בוא נראה. בוא נראה שום הומו בין להביא את זה. מי הביא את צרפתית? צרפתית, נהנה. אין פה צרפתית. יש פה לטינית. רוצה לטינית? לא. יאללה, בוא לטינית. בוא נעשה, נקריא את זה בכל. נו, תגיד. נו. למה זה לא אומר? גיי. אוקיי, אומרים גיי. אומרים אבל גיי כאילו עם מבטא. גי. טוב. עכשיו בוא נראה, רגע, איפה, הנה צרפתי, מצא לי, מצא לי. עכשיו רשמו פה. גיי. גיי, ככה אומרים. גיי. אמרו לי שם בן... לא, לא, הנה, הוא יצא מהסקוואט. קונה. בן זונה זה קונה. שמו לשום הרבה דברים, ונעשה את זה בסינית, ואז נשמע משהו מצחיק שקורה. סינית, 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 אופ. עכשיו. זה לא עובד. טוב, נו, למי אכפת? בוא נעשה משהו יותר מעניין. כמו ל... אריאל? יש פה מישהו, והוא מאוד מטריק, אימא לב. מה אתה רוצה ממני? לא? לא? לא?